היום אני עוד פעם בגיליון של גוגל שיטס. היום נראה את אחד הכלים החדשים שגוגל הוסיפו פה. טבלאות מוכנות וחכמות. זה אומר שאם למשל אתם צריכים להכין טבלה של גיוס עובדים, או טבלה של מעקב אחרי תקציב, או טבלה של תכנון נסיעה, אז זה נשמע באמת מאוד מורכב. איך אנחנו בכלל מתחילים לבנות טבלאות כאלו? גוגל חסכו לנו את העבודה הזאת, והם יצרו עבורנו את כל הטבלאות האלו, ועוד המון טבלאות. ואנחנו רק צריכים למלא אותם. אז אנחנו עוברים לכאן, ללשונית או שפה. וכאן יש לנו טבלאות. וברגע שלחצנו, יש לנו פה חלונית. ויש לנו פה קטגוריות, אוקיי? למשל תבניות מוצגות, או תבניות שקשורות לתכנון אירועים שונים, תבניות שקשורות לקשרי לקוחות, לניהול פרויקטים, או אולי לתכנן איזושהי נסיעה. יש כאן המון קטגוריות, ואם אנחנו לוחצים על הקטגוריה, אז יש לנו פה את הטבלאות באותו נושא. תעברו על הקטגוריות ותבחרו את הטבלה שאתם רוצים ליצור. כרגע אני אלחץ כאן על תבניות מוצגות. ואני אקח למשל משימות של אירוע. אני יכולה לראות איך הטבלה נראית. וכדי להשתמש בה, אנחנו פשוט לוחצים כאן על הוספה. ואחרי שבחרנו טבלה, נסגור כאן ב-X. כמו שהסברתי קודם, אפשר לשנות כאן כל דבר. קודם כל יש לנו פה את שם הטבלה. משימות של האירוע 1. שימו לב שבשם הטבלה אין רווחים. כדי לשנות אותו, אנחנו לוחצים ומסמנים. ואז אנחנו יכולים להקליד כל שם אחר. אז בואו נקליד למשל משימות ונעשה קו תחתון במקום רווח לאירוע. ונעשה Enter. ליד שם הטבלה יש לנו כאן חץ קטן. זה פותח לנו תפריט עם פעולות שונות לגבי הטבלה. אז קודם כל גם דרך כאן אפשר לשנות את שם הטבלה. אנחנו יכולים לשנות את טווח הטבלה ולהגדיר את העמודות והשורות. יש לנו אופציה להשבית את הצבעים המתחלפים. אני לא מציעה לגעת בזה, תשאירו את זה ככה. ואנחנו יכולים להתאים את הצבעים, ממש לשנות אותם. אז יש לנו פה את הצבעים של הטבלה עצמה, וכאן למטה יש לנו פלוס שאפשר לבחור צבעים אחרים. הגדרה נוספת זה בעצם חזרה לנתונים לא מעוצבים. זה מאפשר לנו להסיר את העיצוב, לבטל את העיצוב. אם נרצה למחוק את הטבלה, אז יש לנו כאן אפשרות מחיקת טבלה. ואפשר גם לשלוח משוב. אז כל ההגדרות האלו נמצאות פה בחץ הקטן. מתחת לשם הטבלה יש לנו פה את העמודות השונות. ליד כל עמודה יש לנו סימן. למשל בעמודת משימה ובעמודת הערות יש לנו את האות T, שזה אומר שבעמודות האלו אנחנו מקלידים טקסט. או למשל הסמל הזה שנמצא פה בעמודת סטטוס וגם בעמודת שלב. הסמל הזה מסמל שבעמודות האלו יש לנו רשימה נפתחת, תיבת בחירה. אם אנחנו לוחצים, אנחנו יכולים לבחור את הסטטוס של המשימה. ופה למטה יש לנו את סמל העיפרון. ואם אנחנו נלחץ עליו, זה פותח לנו חלון שאנחנו ממש יכולים להתאים אישית את תיבות הבחירה האלו. אז אפשר לשנות את הצבעים, אפשר לשנות את האפשרויות השונות, אפשר להוסיף פריטים, אפשר לעמוד על העיגולים הקטנים האלו ולשנות את הסדר שלהם, ויש לנו פה בצד את פח האשפה, שמאפשר לנו למחוק אופציות, אם נרצה. וכמובן, אם אנחנו משנים משהו, אז אנחנו עושים כאן סיום. כרגע אני סוגרת כאן ב-X. כאן בהמשך בעמודת אחריות יש לנו את סמל האיש. זה מאפשר לנו להוסיף בקלות את שם הבן אדם שאותה משימה מסוימת, לצורך העניין, היא באחריותו. אז במקום שנכתוב את השם, אנחנו פשוט שולפים את השמות. אנחנו מביאים אותם, אנחנו שולפים אותם
מאנשי הקשר שלנו בג'ימל. בואו נעבור לכאן, לעמודת תאריך יעד. בעמודת התאריך יש לנו פה סמל של לוח שנה, וזה מאפשר לנו ללחוץ כאן ולבחור בקלות את תאריך היעד. בנוסף לזה, שימו לב שליד כל עמודה יש לנו חץ קטן, וזה פותח לנו עוד הגדרות לגבי אותה עמודה. אז אם כאן סוג העמודה הוא טקסט, ואנחנו רוצים לשנות את זה, אנחנו יכולים. למשל, אפשר להפוך את זה לתפריט נפתח. אנחנו גם יכולים למיין את העמודה, לסנן אותה, לקבץ לפי עמודות, עוד מעט נראה את זה, וכאן יש לי אופציה להוסיף עוד עמודה בטבלה מצד ימין. ואנחנו גם יכולים למחוק עמודה. אז החץ הקטן ליד כל עמודה נותן לנו את כל ההגדרות האלו, את כל האפשרויות לגבי עמודה. בואו נקליד כאן למשל איזושהי משימה. נעבור כאן למעלה ונעשה אישור לימין. ונלחץ גם כאן על 3 הנקודות ונקבע את כיוון התא מימין לשמאל. למשל הזמנת פרחים. בואו נקבע מה הסטטוס של המשימה. איפה אנחנו עומדים עם אותה משימה. אז נלחץ, ואנחנו יכולים לקבוע האם הזמנת הפרחים עוד לא התחילה, האם היא בעבודה, האם היא חסומה, האם יש איזושהי בעיה, או האם המשימה הושלמה. אז בואו נעשה למשל שזה בעבודה, אוקיי? שעובדים על זה. ונעבור לעמודה הבאה. מי אחראי להזמנת הפרחים? אז בואו נלחץ כאן איפה שכתוב שם, ושימו לב, זה נותן לנו חלק מאנשי הקשר שלנו, מאנשי הקשר בג'ימל. אנחנו גם יכולים להקליד פה שם של איש קשר, באנגלית או בעברית, בהתאם לאיך שהוא שמור אצלנו באנשי הקשר, ואז נוכל לשבץ גם אותו. אבל לצורך העניין אני אבחר את עצמי. זה רושם את השם שלי, את איך שאני מופיעה באנשי הקשר. ובואו נמשיך הלאה לשלב. באיזה שלב המשימה? אז הזמנת הפרחים היא באמת לפני האירוע כמובן. ובואו נקבע גם את תאריך היעד להזמנת הפרחים. אז כדי לפתוח את התאריכון, כדי לראות את לוח השנה, שימו לב, זאת טבלה מוכנה וחכמה. אנחנו נעשה כאן קליק שמאלי כפול, וזה נותן לנו את לוח השנה. בעזרת החיצים שמופיעים פה למעלה, אנחנו יכולים לנווט בין החודשים השונים. אז בואו נעשה באמת סתם דוגמה, ובעמודת הערות אפשר להוסיף איזושהי הערה. למשל פרחים לבנים. וככה אנחנו ממשיכים וממלאים את כל הטבלה. וזה בעצם הרעיון המרכזי של שימוש בטבלאות מוכנות. אנחנו לא צריכים להקים את הטבלה בעצמנו, יש לנו פה את כל העמודות, יש לנו את סוג העמודות, הכל כבר מוכן, ואנחנו פשוט ממלאים אותה. אני אעשה כאן עוד כמה דוגמאות, ונמשיך. בואו נמשיך הלאה, ונעבור לכאן, ללחצן התצוגות. יש לנו כאן 2 אופציות. אנחנו יכולים לשנות את התצוגה שלנו, ולקבץ אותה לפי אחת מהעמודות. כל מה שמופיע פה, זה בעצם העמודות. ואנחנו יכולים לעשות תצוגת צינון, לסנן נתונים. בואו נעשה למשל קיבוץ לפי סטטוס. קודם כל כאן כתוב לנו לפי מה קיבצנו, ושימו לב שזה קיבוץ זמני. זאת אומרת, התצוגה הזאת לא תישמר ככה. אם נרצה לשמור אותה, אז נעשה פה שמירת תצוגה. ואם נסתכל על הטבלה שלנו, אז באמת נראה שזה מסודר לפי הסטטוסים. כל מה שלמטה, כל הריקים האלו, זה הנתונים שעוד לא מיליתי. בואו נעשה דוגמה נוספת. בואו נעשה למשל לפי תאריך. התצוגה שוב השתנתה, והפעם לפי תאריך. ושימו לב שאם אנחנו לוחצים על זה עוד פעם, אז גם פה יש לנו כל מיני פעולות שאפשר לבצע לגבי התצוגה. למשל אפשר לשמור אותה גם מפה,
ואפשר לעשות רענון. אפשר לבטל את מה שעשינו, להסיר בו את ה-V, או לצאת מהתצוגה. ברגע שעשיתי יציאה, הוא מזכיר לנו שזו תצוגה זמנית. אז אנחנו יכולים לבחור האם לשמור אותה או לא לשמור אותה. אני עשיתי לא לשמור. אז אם אתם צריכים לעשות איזושהי טבלה במסגרת העבודה שלכם, או משהו יותר אישי בשבילכם בבית, לא משנה באיזה תחום, ראיתם יש המון תחומים, המון טבלאות, בכל מיני נושאים. פשוט תבחרו את הטבלה שמתאימה לכם, ותמלאו בה את הנתונים, ותוכלו כמובן להתאים אותה אישית. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תעשו לייק. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.